ולסים בשיר. מצד אחד הוא נרטיב אישי, אבל הוא מסכם סיפור של דור מסוים, מחזור גיוס מסוים אולי, של שהיה במלחמת לבנון. הרבה מאוד תגובות קיבלנו של אנשים שאמרו, זה מה שקרה לי. כשאתה שופט צבאי, אתה מייצג את השלטון, את שלטונות הכיבוש, מול אוכלוסייה שרואה בך אויב. אתה מנהל משפט כנגד האויב שלך. אנחנו רוצים עם הסרט הזה לתת כלי לנסות להשפיע על השיח. חייבים לעשות סרטים על זה, וחייבים לשנות את המציאות כל אחד במה שהוא יודע לעשות. אם אתה מאמין שזה הרי אסון, אז תשנה את זה. שלום. שלום. הצורת מבט שלי גם על החיילים וגם על הפלסטינית היא אנושית. כלומר, זה לא אלה הרעים ואלה הטובים. כולם חלק בתוך איזשהו תיאטרון אבסורד שהם נקלעו אליו. And I'm sorry for the children when they have difficulties. And you don't sorry. And I know you will. For me, because I need to be. קולנוע דוקומנטרי, בעיקר הוא מספר סיפורים עלינו, עלינו ממש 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 קרוב לאור. זה חסר שאת לא מתרגשת עם כל הדברים שאנחנו רואים פה. כל המנגנונים המאוד אנושיים והמשפחתיים הבין-דוריים של מה אתה מכחיש, מה אתה זוכר, מה אתה בוחר לזכור, מה אתה אולי בוחר או לא בוחר להסתיר, להדחיק. בעצם הסרט מדבר על איזשהו קשר שתיקה של דברים שלא נאמרו ולא נאמרים בהרבה משפחות פה בארץ. איזה דברים, או שאת הגעת לאושוויץ ונפטרו הקרנות ולקחו את האמא ואני רצה לגרמני לשאול, איפה אמא שלי? היא תבוא באוטובוס כי אין לה כוח ללכת. זה סרט על שתי נשים שהולכות ככה את החיים. דברים נופלים בצדדים, גברים נופלים, ילדים נופלים, אבל הן ממשיכות קדימה, הן חזקות. תויה פה בג'אם ישראלו, והיא סוחה איזה בשפידיה, מה שהכי מרגש קרה עם הסרט הזה, זה שלנה, דודה שלי, מצאה את הבן שלה, את יורם, ואנחנו פגשנו אותו אחרי 20 שנה שהיא לא ראתה אותו, וזה קרה בגלל הסרט, שזה היה חלום הכי... הדבר הכי חשוב שיצא מזה. אין מה לעשות, זה נגמר, אין לשחזר את זה, אתה מבין? אין, אי אפשר יותר, אי אפשר, אין. בוא נפסיק להתרפק על הזיכרונות של השואה ונתחיל לנסות לחיות את מה שנשאר לנו בחיים בצורה טובה וכיפית, ולדעתי זה המסר הכי נכון שאפשר לתת גם לניצולים המעטים שנשארו בחיים וגם לבני הדור השני. אז אנחנו לא מבינים אותך ותשמח שאתה מוקף באנשים שפויים שלא יבינו אותך לעולם עד הסוף אבל יאהבו אותך תמיד. אז יש לך את יוד כבד, מוש כבד, בולקה, שאתה יכול מדי פעם להחליף איתם את חוויות השואה והזוועה. אבל היית רוצה לחיות עם יוד כבד? היית רוצה לקום בבוקר עם בולקה? חלק ממה שענת ואני עושים זה גם לבדוק את העבר בכלים של ההווה. כלומר, לא להסתכל עליו באיזה געגוע מצואף. מדברים על העולם ההיסטורי, אנחנו לא ממש יכולים לעשות הרבה מה שהיה. אבל אני חושבת שאנחנו חייבים להכיר במה שהיה, לא להתעלם ממנו. יש איזו בורות לגבי מה שהיה. ולכן חשוב קודם כל שאדם כמו אלי מוהר, אם לא נעשה עבודה של הנצחה, הוא עלול להישכח. מה הרגש? מה מפרפר שם בתוך המילים? מה כנף הציפור שרועדת שם? אני מאמינה שהסרטים תמיד מתעסקים בנושא שהוא רלוונטי לכולם. אני מסתכלת על עצמי, אבל דרך זה אני מאמינה שהרבה אנשים יכולים להזדהות. אני זוכר מתי שלום חנוך שר על מלחמת לבנון. יותר מה שאני זוכר מי היה ראש הממשלה באותה תקופה. כל בן אדם שני שאני ואתה מכירים במדינה הזאת, עכשיו תבין, ככה נראית המדינה בגלל זה אולי, הוא שרוט עד עמקי נשמתו בגלל שהוא שיחק במשחקי מלחמה. אנחנו מאירים איזשהו מקום בהיסטוריה של ישראל ושל המוזיקה הישראלית, וזה דרך אלטרנטיבי לספר את הסיפור בעצם. אני חושב שזה נעשה מתוך אהבה, לאומנות, תעשה, לא אכפת לי. הציניות לא תעזור. גם אתה עשית את זה מתוך העזה. 50 ועוד 50. אני אוהבת אותך. אם הילדים האלה לא היו מרגישים בראש ובראשונה שהמורה שלהם אוהבת אותם, אז הייתה פה בעיה. קודם כל אוהבת אותם, אחרי זה שאר הדברים. הכל מתחיל מאהבה. הכל מתחיל מאהבה.